סלט כרוב מהיר עם גזר שמיר, מיונס קל, טעים, מהיר וקל הכנה. סלט כרוב טעים וקל הכנה. לקחתי ראש של כרוב וקצצתי אותו לרצועות. שני גזרים אני גירדתי על מגרדת גסה. אני מוסיפה. לזה אני מוסיפה ככף של מלח. לשים כף שטוחה. בהתחלה תמיד ניתן להוסיף עוד מליחות אם צריך. עכשיו אני מערבבת את זה ידנית. אני רוצה שהכרוב יהיה יותר כזה מושי ולא יישאר יותר מדי קשה. הוא פשוט עכשיו יגיר קצת נוזלים. קצת מוחים כזה, זה כמו פעולת לישה. יש כאלה שמוסיפים קצת סוכר, אפשר או סוכר או תחליף ככפית. לקחתי שמיר וקצצתי אותו לרצועות דקות. יש לי כאן משהו כמו חצי שמיר, חצי כוס. מלח, אני שמה מלח, שמתי מלח, אני שמה פלפל שחור. ולסיום אני מוסיפה מיונז. יש לי פה מיונז שהוא קל, לא חייבים לשים מיונז במלא שומן, אלא אפשר גם עם חצי כמות וזה יוצא טוב. משהו כמו שתי כפות קדושות, תמיד אפשר להוסיף. זהו, מה שנותר לי זה אני פשוט מערבבת. מערבבים היטב כמובן. מי שרוצה לשים עוד מיונז הוא יכול כמובן. יש כאלה שאוהבים את זה יותר עם יותר מיונז פנימה, יש כאלה שאוהבים פחות תוספת של מיונז, כל אחד לפי טעמו. זהו, ויש לנו סלט כרוב טעים וקל הכנה.